שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של פחד מהמוות. והשאלה הנשאלת זה למה בעצם אנשים מפחדים מהמוות. למה אנשים מפחדים מהמוות? לכאורה, אין מה לפחד מהמוות, הרי כל אחד ואחד, לא רק שבסוף הוא צריך למות, אלא שהיה זמן שהוא לא היה בו חי. זאת אומרת, כל אחד ואחד, שיסתכל כמה עשרות שנים אחורה, הוא היה במצב שאיננו מפחד, שהוא מפחד ללכת אליו. מה אתה כל כך מפחד? כבר היית שם, מה אתה כל כך לחוץ? וכמובן, וברגע שאדם נולד, אוטומטית ברגע שהוא נולד, ישר יודעים שהוא הולך למות. כל ילד וילד שנולד בחדר יולדות, מצד האמת אפשר לתלות שלט, עכשיו נולד עוד חולה סופני. כל האנשים בעולם הם חולים סופניים. למה? כי כולם בסוף הולכים למות. והמוות הוא חלק מהחיים. מה, אתה לא יודע שאתה הולך למות? מה אתה כל כך לחוץ? הולך למות, מה הלחץ? בפרט שכבר היית שם קודם, זה לא שאתה חדש, אתה אומר אף פעם לא הייתי שם, כבר היית שם שלשום, מה אתה לחוץ כל כך? וכמובן שבנושא הזה של פחד מהמוות יש המון עניינים, אבל פעם נדבר על אחד מההיבטים, והסיבה לאחת מהעניינים שבגללה, ובסוף בשורש זה תמיד אותו דבר, אבל הפעם ניתן את אחד מההיבטים, הסיבה שהאדם מפחד מהמוות זה בגלל שהוא לא מסוגל להנות מהחיים. הפחד מהמוות גורם לאדם להנות בחיים. עכשיו אני אומר, מה זאת אומרת? הרי זה שאני מפחד למות, זה דופק לי טענה בחיים. הרי אני במקום להנות, אני כל מפחד שאני אמות, ואני אמות, ואני אמות, ואני לא נהנה. הפחד מהמוות גורם לך להנות בחיים. איך הוא גורם לך להנות בחיים? על ידי שהוא נותן לחיים משמעות. טוב אמיתי, מה זה טוב אמיתי? טוב אמיתי זה כאשר טוב לאדם תמיד. זאת אומרת שהטוב של האדם לא נובע מסיבה כלשהי, אלא הוא נובע מעצמו. האדם כל כך טיפש במרכאות, הוא כל כך חכם בלי מרכאות או עם מרכאות, עד כדי כך שהוא חושב שהכל אחד. וכאשר הכל אחד, מה זאת אומרת הכל אחד? שאין הבדל בין חי למת, אין הבדל בין טוב לרע, אין הבדל בין ימין לשמאל, אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. יותר נכון, בוא נחדד עוד יותר, יש הבדל ואף על פי כן אין הבדל. שניהם אחד בו זמנית. בן אדם שהוא בתפיסה כזאת, אז תמיד טוב לו, כי אם אין הבדל בין טוב ורע, אז איך אני יכול להרגיש רע? אז זה בכלל אחד. אין אפשרות להרגיש רע. אבל, כאשר האדם לא נמצא בתחושת טוב אמיתית, ועוד פעם, ההתמקדות פה עכשיו זה לא על מה זה טוב אמיתי, ההתמקדות זה להבין שאדם אין לו, הוא לא באמת טוב לו בחיים, אז הוא שואל את עצמו, למה אני חי? מה הסיבה שאני חי? מה משמעות החיים? וכו' וכו' וכו'. וכאשר הוא לא מצליח למצוא תשובה לשאלה מה משמעות החיים, מה הוא עושה אז? הוא אומר, אתה יודע מה משמעות החיים? החיים, זה משמעות החיים. זאת אומרת, החיים נתפסים כדבר טוב והמוות נתפס כדבר רע. למה האדם מפחד מהמוות? כי הוא חושב שמוות זה דבר רע. ממה אתה מפחד? מדבר רע. אף אחד לא מפחד מדבר טוב, אף אחד לא מפחד מדבר שנראה לך טוב. אם זה הטוב, מה אתה מפחד? אני אומר, אני מפחד להרגיש טוב? לא, אני מפחד להרגיש רע. זאת אומרת שקודם כל, בפשוטו, למה אתה מפחד למות? כי למות בעיניך זה דבר רע. עכשיו השאלה נשאלת, למה למות זה דבר רע? תשובה, כי אם זה לא דבר רע, אז למה שאני אתאמץ בחיים? בן אדם עכשיו נגיד רעב, למה לאכול? אתה אומר, לא, אם אני לא אוכל, אני אמות, נכון, אבל אם למות זה טוב באותו מידה כמו לחיות, אז למה שאני אוכל? מה הסיבה? בן אדם קם כל בוקר לעבוד, מתאמץ, עושה פעולות, עובד קשה, הוא רוצה משהו קורה להפוך. כל זה למה הוא עושה? כדי לשרוד. רוב האנשים בעולם, רוב החיים שלהם, עושים את הפעולות שלהם כדי לשרוד. עכשיו, אם בן אדם, ומה מניע אותו לשרוד? הרצון לחיות. כשהוא אומר, החיים זה טוב, המוות זה הרע, זה בעצם נותן לו משמעות, וזה בעצם מאפשר לו להנות ופחות לסבול מתהליכי ההישרדות. כי האדם הולך בבוקר לעבוד, עובד 8 שעות, 10 שעות, 12 שעות, עובד פעם בשבוע, כל השבוע, זה לא משנה. מה שמאפשר לאדם להפיק הנאה מכך שהוא עושה דברים הישרדותיים נגד רצונו, זה שהאדם החליט שהחיים זה טוב והמוות זה רע. אז הוא מחליט החיים זה טוב, הוא מחליט המוות זה רע, ואז אוקיי, עכשיו אם זה טוב וזה רע, אז יאללה, אנחנו נגד המוות, אנחנו בעד החיים. ואז המילה, עכשיו בסיבה מוצדקת, עכשיו הוא אומר, טוב, אז אני סובל כל כך קשה בעבודה, אבל לפחות זה בשביל החיים, כי החיים זה דבר חשוב. ומה שאני בעצם בא לומר, שהסיבה שהאדם מפחד מהמוות, זה בגלל שהפחד שלו מהמוות נותן לו משמעות לחיים. זה כמו נגיד בן אדם שהוא חולה, אומרים לו, אבל תגיד תודה שאתה חי. עכשיו, אם היינו אומרים שלחיות ולמות זה אותו דבר,
אז מה זה להגיד תודה שאני חי? מה זה נותן? לא, אבל זה שאתה חי זה דבר חשוב. זה, אבל זה שאתה מת זה מאוד גרוע, אז אם אני חי אז עכשיו הכל טוב. זאת אומרת, זה שאני חולה, סובל בזה וזה, זה טוב. למה? כי אני חי. אם אתה חי זה הכל טוב. זאת אומרת, האדם החליט שהמוות הוא גרוע רק כדי שיהיה לו משמעות והבנה למה הוא סובל כשהוא חי. טוב, כי אם אני חי, אז זה שאני חי זה טוב כל כך גדול. עד כדי כך שעכשיו הבנתי, עד עכשיו, עכשיו זה ברור לי למה אני סובל. ועכשיו פשוט נסגור את המעגל. האדם מפחד מהמוות כי הוא חושב שהמוות זה רע. האדם חושב שהמוות זה רע כי זה גורם לכך שהחיים יהיו טובים יותר מהמוות, וכאשר החיים יותר טובים מהמוות, במילה הסיבה למה אני מתאמץ כל כך קשה, יש לי במה לנחם את עצמי, תמיד שרע לי אומר טוב, אבל תגיד תודה שאתה חי, תגיד טוב שתודה שאתה חי. ומה האמת? האמת היא שהטוב של האדם אמור לנבוע מתוכו. כי חי או מת, בכל מקרה בסוף אתה תמות, ובכל מקרה היה יום שבו היית כבר מת. הרי כמה עשרות שנים אחורה, בכל מקרה היית במצב שלו אתה הולך להיות בו בעוד כמה עשרות שנים, בכל מקרה. ואני אוסיף וכן הלאה וכן הלאה. כי אתה מת, חי, מת, חי, מת, חי, ואם לא אתה זה מישהו אחר, בסופו של דבר יש את המחזוריות, ואם אתה לא חי בצורה כזאת אז אתה חי בצורה אחרת, ואם אתה לא בתודעה כזאת אז אתה בתודעה אחרת, בסופו של דבר... כל הדברים מתים כל הזמן, וגם כל הדברים חיים כל הזמן. זאת אומרת, אפילו להגיד שאתה מוזיז את היד מפה לפה, זה גם כן נקרא מוות, כי המצב הזה מת, ועכשיו נולד מצב חדש. כל דבר הוא מת, כל שינוי זה מוות של המצב הקודם, והיוולדות של המצב החדש. אבל יש גם חיים נצחיים, כי מצד הפרספקטיבה הפנימית של המציאות, אז הכל חי תמיד, כי המציאות תמיד חיה. אם בן אדם היה יודע מי הוא באמת, הוא היה יודע שהוא תמיד חי. משל למה הדבר דומה? לבן אדם שנמצא בתוך חלום, ובתוך החלום יורים בו והוא מת, בתוך החלום. הוא באמת מת? הוא לא מת, הוא התעורר מהחלום, עכשיו הוא עדיין קיים בתודעה הגדולה יותר, אי אפשר למות. אתה תמיד מתחבר, אתה תמיד הופך מדבר אחד לדבר אחר, אבל אתה לא יכול למות, אתה רק משנה את הצורה שלך כל הזמן, למות אי אפשר. בכל מקרה, בין כך ובין כך, העניין הוא ש... כדי ליהנות בחיים לא חייבים לפחד מהמוות. כדי ליהנות מהעבודה הקשה לא חייבים לפחד מהמוות. כדי ליהנות למרות שאתה חולה בוסס, אתה לא חייב לפחד מהמוות. ההנאה של האדם בחיים אמורה לבוא מכך שהוא חי בשלום עם המציאות. זאת אומרת, אם אתה חולה בוסס, סובל ביסורים קשים, אל תנחם את עצמך בכך שאתה חי. מה זה עוזר שאתה חי? מה, אתה לא קולט שזה לא משנה? תשמח, תשמח מכך שכיף לך עם המציאות. איך להגיע לזה זה שאלה אחרת, אבל העניין פשוט. אם בן אדם ישאל את עצמו, רגע, זה שעכשיו אני סובל, זה שעכשיו קשה לי בעבודה, זה טוב או רע? למה אני רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? אם בן אדם ילך על האמת עד הסוף ולא יפחד, בסוף הוא יגיע למצב שהטוב והרע יתאחדו אצלו, שבו, ואז הוא יחווה שלמות אמיתית. הוא יחווה שלמות לא בגלל שהוא חי, כי... אתה חי, נכון שאתה חי, אבל יש גם הרבה חסרונות. כואב לך וקשה לך ואכלו לך ושתו לך ואתה צריך לעבוד וכו' וכו'. יש יתרונות וחסרונות. אתה רוצה ליהנות באמת, אתה צריך לדעת ליהנות משני הדברים. אתה צריך ליהנות גם מזה שאתה חי, אבל ליהנות גם מזה שקשה לך. מזה שקשה לך, מזה בעצמו אתה צריך ליהנות. אתה חולה. תשמח מזה עצמו שאתה חולה. אז זאת אומרת, איך אני יכול לשמח מזה שאני חולה? אז קודם כל, אם תשמח מזה שאתה חולה, זה עבודת ביטוח הכי טובה נגד רע. כי אתה שמח, גם שאתה חולה אתה שמח. איך תשמח? על ידי שתבין שהכל אחד. אם אתה תתבונן מספיק טוב לתוכך, ותשאל את עצמך, מה אני באמת רוצה? מה האמת? ולא תפחד מהאמת בכל מחיר, אתה בסוף תחווה את המציאות כדבר אחד, ואז יהיה לך טוב פנימי, ואז אתה תוכל לחיות חיים טובים באמת, ואתה לא תצטרך להמשיך לפחד מהמוות רק כדי ליצור לעצמך משמעות לחיים, כי החיים יהיו טובים מעצמם תמיד בגלל האחדות של המציאות, אבל טוב אמיתי, לא טוב שתלוי בסיבות. טוב אמיתי מוחלט. ואז האדם גם כלא מתאבד. למה הוא מתאבד? כלומר, נכון שניחה, אבל עדיין רע לי. אבל אם הטוב נובע מתוך האדם עצמו מפנים, אז גם מה שנדמה לו קרה, גם זה עצמו טוב. ושיהיה לכולם יום ללא פחדים ואושר אמיתי שנובע מבפנים.